הסויד הגולוי, שיעור מספר 38. אחד המאמורי חז"ל, מאוד מפורסמים, שאפשר לומר שכמעט כל הספר הסויד הגולוי בנוי על המים החז"ל הזה, לבאר אותו, להרחיב בו, להעמיק בו, זה המים החז"ל שמופיע בגימורא במסכת מקס דף י', שהגימורא אומרת שם, עומר רבי בר אבונה, עומר רבונה, יש כאלה אומרים, עומר אבונה, עומר רבלוזו, מדובר על גדוי לאמוירואים, והגימורא מוכיח את זה מן התוירו, מן הנביאים ומן הכסובים, שבדרך שאודום רויצה לילך בו, מויליך אינו ישראל. או בדרך שאודום רויצה לילך, בו מויליך אינו ישראל. רויצה לילך, הרצון של הבן אדם, המחשבות של בן אדם, יש לזה כוח עצום, שמה שהוא בוחר, ככה מוליכים אותו. המרשו, אחד מגדול המפורשים של התלמוד, במקום שם בגימורא אומר, למה לא כתוב מויליך ישראל? לכאורה הקדוש ברוך הוא מויליך ישראל, לא? עוד אמרו אצל לילך מויליך ישראל. אומר המרשו, למה כתוב מויליך אינו ישראל? כי זה ידוע, הוא אומר, כלל שמכל מחשבה, מכל דיבור ומכל מעשה, של כל אדם, הוא בורא בזה מלוכים. הכל לפי עניין המחשבה. אם לטוב, אם לרע, רחמנא ליצלן, טועים, מלוכים טועים, אם רע, מלוכים רואים. לכן, יש בחירה. בדרך שאודום רויצה לילך, הרשוס ביד דאודום, מהקדוש ברוך הוא קיבל רשות, קיבל כוח, לבחור את הרצון שלו. ולפי רצוינו ודייטוי, לפי דיבור עם אייסוף, ככה הוא מוליד מלוכים, והמלוכים האלה שנולדו מהרצונות שלו, מהמחשבות שלו, מהדיבורים, מהמעשים, הם באים להוליך אותו. נו, אם המלוכים הוליכים אותו, ודאי, הוא יזכה להוציא מכוח אל הפועל, אם זה דברים טובים, אם חלילה וחס דברים רעים, חלילה. יש ספר אורך לנהר, שרב יינקב יוקב אטלינגר, הוא כותב, למה הגימורא צריכה להביא שלושה פסוקים שם על זה? תוירו נביאים כסובים. אז הוא אומר, הוא מוכיח את זה מהפסוקים, שהעניין הזה של בדרך שעוד אמרו יצא לילך בו מוליכי נויסוי, זה נאמר גם על עניינים טובים, זה אחד, גם על עניינים רעים, זה דבר שני, וגם על אותו בן אדם, אם הוא חושב טוב, אז יהיה לו טוב, הוא חושב רע, יהיה לו רע. אצל הבן אדם עצמו זה יכול כל הזמן ללכת בצורה שונה. מה שהוא חושב, לפי מחשבו יסוף, לפי דיבור, לפי מה יסוף, יוליך אותו מן השמיים. יש ספר מפורסם של בן יהוידע, זה רבי יוסף חיים מבגדד, הבן איש חי. אז הוא כותב, למה הגימורא מביא שלוש פסוקים? הוא מוכיח את זה מהפסוקים. כדי להראות לך שבדרך שעוד אמרו אצל הלך זה גם על המחשבה, גם על הדיבור, גם על המעשה, לפי שהוא מתנהג, לפי מה שהוא מדבר, וגם לפי מה שהוא חושב והוא רוצה, אז מוליכי בו יסוד מן השמיים. ויש ספר עיון יעקב, כתב אותו רבי יינקב ברבי יוסף ריישר. אז הוא כותב גם כלברר, למה צריך שלוש פסוקים? כי הרבה פעמים נכנס לבנם להגיד, טוב, אם אני אהיה כמו אדם צדיק גדול, או חס ושלום רשע גדול, אולי, אז יש לי כוח שיוליך אותי לפי רצוני, אבל מה, אני אדם פשוט. אז הגימורא מוכיח בשלוש פסוקים, שזה בכל הדוירויס, בכל הזמנים, בכל המצובים, בדרך שעוד אמרו יצא ילך בו עם הוליך אינו יסוי. ולכן, רב נוסי מברסלב בליקוטי הלוכס, בהלכס יין נסך הלוכת ד' ויס י', כותב שם באריכות גדולה, שהכלל הזה של בדרך שעוד אמרו יצא ילך בו הוליך אינו יסוי, יש בזה ניסטוריס ארבה. רב נוסי כותב שם שהבחירה, הכוח הזה של הבחירה, של בדרך שעוד אמרו יצא ילך, זה הבריאה הכי נפלא מכל הבריאה שהקדוש ברוך הוא ברא, מכל החידושים הנפלאים שהקדוש ברוך הוא ברא, זה הבחירה של הבן אדם. והיא כבחירה תולי ועומד על הכלל הזה, מה אני רוצה? אני צריך להחליט מה אני רוצה, בדרך שאדם רואה אצל ילך מוליך אינו יסוי. עד כדי כך, שרב נוסי מעריך שם, שלכם בינום היה לו גם כוח, להמשיך כוח חתום ולהמשיך כבוך את הקדוש ברוך הוא אליו, וכוח חתום ולקל על ישראל, ובאמת כלל ישראל היו אז נמצאים בסכנה גדולה, אילולי הקדוש ברוך התערב בבחיר ולא נתן לו לעשות את זה. כל זה רק ללמד אותנו שמיד הטוב ומרו במה גודל הכוח של המחשבות שלך, של הרצונות שלך, של בדרך שעוד אמרו יצא לילך, זה הלושה של הגימורא, כדי לחזק בתוכנו את המחשבות הטובות, הרצונות החזקים הטובים, כדי לדבר דיבורים טובים, לעשות מעשים טובים, וכך להוציא מכוח לפועל כל מה שאנחנו רוצים.